אוקיי, אנחנו מתעסקים באנליזה נומרית, והמטרה שלנו יהיה להתעסק בנורמות של וקטורים ומטריצות. נורמות של וקטורים ומטריצות. אנחנו נעשה תרגיל בזה, כן? המטרה תהיה לעשות תרגיל. רק נזכיר שאנחנו בעיקר מתעסקים בשלוש סוגים של נורמות, נורמת L1, נורמת L2 ונורמת האינסוף. כאשר נורמת L1 על וקטור מוגדרת להיות כסכום כל איברי הוקטור בערך מוחלט, נורמת L2 שבה לא נתעסק, אבל היא נורמה אוקלידית, היא הנורמה שכיחה, היא שורש על כל האיברים בריבוע, כן, לערך מוחלט פה כבר לא משנה כי זה בריבוע, N, ויש לנו את נורמת האינסוף ששווה לאיבר המקסימלי בערך מוחלט. כן, כל זה נורמות של וקטורים שהמטרה שלהם היא להגדיר לי גודל של וקטור, זאת אומרת שיש כמה דרכים. בנוסף יש גם נורמות של מטריצות. שעכשיו נורמות של מטריצות אפשר לחלק את זה לדרך ההגדרתית, התיאורטית של ביטוי הנורמה והדרך החישובית. אז אם אנחנו מדברים באופן כללי על נורמה של מטריצה, זה מוגדר להיות מקסימום על כל הוקטורים x, כפול, כשאנחנו מחשבים את הביטוי AX כנורמה חלקי נורמה של X. כן, אנחנו כאילו מחלקים ב-X, הכוונה היא לנרמל. ואז לפעמים לוקחים את זה, את כל הוקטורים שהנורמה שלהם שווה אחת, ואז אפשר להוריד את המחנה כי כבר נרמלנו. ואז אומרים פשוט מקס על כל ה-AX כנורמה. אפשר ככה, ואפשר לקחת, כמו שעשיתי לפני רגע, לקחת את כל הוקטורים ולעשות AX נורמה חלקי x נורמה. אחרת השאלות, לפני רגע אמרתי שעל נורמות של וקטורים אנחנו צריכים להגדיר איזה נורמה זה, L1, L2, L אינסוף, כדי לדעת איך לחשב את זה. אבל פה פשוט כתבתי בכללי. ואכן כך, אם אנחנו רוצים לדעת לחשב את זה, אנחנו צריכים להגיד לאיזה נורמה אנחנו מתכוונים. למשל, נורמת אינסוף של מטריצה, אז אנחנו צריכים לכתוב פה נורמת אינסוף ופה נורמת אינסוף. כן, אם היינו רוצים נורמת L1 של המטריצה, היינו צריכים לכתוב מקסימום על כל הוקטורים במרחב, ככה ש-AX נורמה המתאימה שזה L1, חלקי הנורמה L1 של הוקטור. עכשיו, זה עניין הגדרתי. מה זה אומר? קח את כל הוקטורים במרחב, שיש אין סוף כאלה, תבדוק את הביטוי הזה, וקח את הערך המקסימלי שיוצא לך מהדבר הזה. עכשיו, זה... אוקיי, אז אתם מבינים את ההגדרה הזאת שהיא לא ברת חישוב אמיתי? קח את כל ה-X'ים, בוא נגיד לרוב, או מבחינת נוחות. קח את כל ה-X'ים במרחב, תבדוק את הביטוי הזה, תיקח את הערך המקסימלי שיצא לך מאחד הביטויים האלה שבדקת, זאת תהיה הנורמה. לא בר חישוב, לכן מגדירים דרך חישובית לעניין הזה, למשל נורמת אינסוף, אומרים שהיא סכום על כל האיברים שלנו, של המטריצה בערך מוחלט, כאשר... מקס על i, j שווה 1 עד n. בעצם מה אני אמרתי בהגדרה הזאת? קח את המטריצה. קח את כל האיברים בערך מוחלט. מה שעשיתי בסכום הזה, שימו לב, זה סכום שעובר על השורה. כן? אני רוצה למצוא את ה-i, השורה, עם הסכום המקסימלי. זאת אומרת שלכל שורה אני מחשב סכום, שכל האיברים בערך מוחלט, ואני רוצה לקחת מתוך זה את המקסימום. זה ייתן לנו את הנורמת אינסוף של המטריצה. דבר דומה מגדירים לנורמת L1, רק הפעם שמדברים על עמודות. קח את העמודה ה-J המקסימלית, ככה שתסכום על כל האיברים, על כל עמודה את האיברים שלה. לא, אני עושה נורמה, כן? אז פה אני לוקח הפעם את העמודות, נקרא לזה, לא יודע, T1, T2, T3, שוב פעם מעברים בערך מוחלט, מתוך זה תיקח את המקסימום, זה ייתן לך את הנורמה L1. אז נורמת אינסוף של מטריצה על שורות, נורמת L1 של מטריצה על עמודות, איברים בערך מוחלט, לוקחים את העמודה או את השורה, תלוי איזה נורמה אנחנו המקסימלית. יפה, אז אחרי שדיברנו קצת באופן כללי על נורמות של וקטורים, נורמות של מטריצות, הגדרות,
לא נכנסתי למאפיינים, אבל בסדר. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לתרגיל, שהתרגיל אומר ככה. הראו כי לכל מטריצה, נסמן את המטריצה ב-A, בסדר, N על N, כן? מתקיים שהנורמת L1, לפעמים קוראים לנורמה הזאת נורמה מושרת, ודברים כאלה אני לא אכנס לזה, של המטריצה קטנה שווה מ-N נורמת אינסוף. אוקיי, אז כדי לפתור את זה אנחנו דווקא נשתמש, אפשר להשתמש גם בדרך החישובית להגדרה של נורמה, אבל אנחנו נשתמש בדרך ההגדרתית. כלומר, נסתכל על הנורמת A1 כ-max על כל הוקטורים במרחב, כך ש-AX1 חלקי נורמה 1. אוקיי? ואנחנו נרצה איכשהו להראות שזה קטן שווה מ... n כפול max על כל הוקטורים של a, לא, a x נורמת אינסוף חלקי נורמת אינסוף של ה-x. יופי, שימו לב שאת ה-n הזה אני יכול לשחק איתו, זה סתם קבוע, אני יכול להכניס אותו לפה, אני יכול להוציא אותו, אני יכול לעשות, לשים אותו פה, לא משנה, אבל זה מה שאני רוצה להראות, האי-שוויון הזה. זאת אומרת שאני צריך להבין משהו על הנורמה הזאת, ואני צריך להבין איך אני קושר אותה לנורמה הזאת. התשובה תהיה דרך הבנת נורמה של וקטורים, היחס בין נורמות של וקטורים, ככה שאנחנו נעביר את הביטוי הזה, ששימו לב ש-A, מטריצה, כפול וקטור, נותן לנו גם וקטור. כלומר, כל זה פשוט נורמת וקטור L1, וגם פה מן הסתם נורמת וקטור. אז בעצם אנחנו רוצה להבין מה היחס בין נורמת L1 על וקטור לנורמת אינסוף על וקטור. מה היחס ביניהם? אוקיי, אז כדי להבין את זה, בואו נסתכל. בואו נסתכל על נורמת L1. מה ההגדרה שלה? ההגדרה של הסכום על כל האיברים בערך מוחלט, כל איברי הוקטור. אוקיי, אבל אני יכול לומר שזה קטן שווה מאם ניקח במקום את כל האיברים, אותה כמות של האיברים, אבל פשוט תמיד, תמיד, תמיד את הערך המקסימלי על האיברי הוקטור. כמובן שזה יצא גדול יותר, כי פה לקחתי את כל האיברים, ופה לקחתי רק את האיבר המקסימלי, אותו מספר של פעמים, כאשר תזכרו, כל האיברים פה לקחתי בערך מוחלט, לכן הם אי-שליליים. אוקיי, אבל מה כתבתי פה? מה זה מקס של האיבר המקסימלי בווקטור? זה פר הגדרה נורמת אינסוף. אז לקחתי פה סכום I עד N של נורמת אינסוף של הווקטור. אבל הנורמת אינסוף של הווקטור לא תלויה ב-I, כן? יש איבר ספציפי שהוא המקסימלי. עכשיו מה שכתוב פה זה בעצם N כפול נורמת האינסוף. כמסקנה, נורמת L1 של וקטור קטנה שווה מ-N פעמים נורמת אינסוף של הוקטור. אוקיי? מסקנה ראשונה. בואו נמשיך למסקנה נוספת. בואו נסתכל על נורמת אינסוף. פעם נתחיל ממנה. מה נורמת אינסוף אומרת לנו? היא אומרת לנו מקס על, תמצא את האיבר המקסימלי בוקטור. זה מן הסתם קטן שווה מ... זה לא מן הסתם, אבל זה קטן שווה מסכום כל האיברים בערך מוחלט. מדוע? תשימו לב שאחד האיברים האלה שאני סוכם פה חייב להיות max xi. אחד האיברים הוא המקסימלי. בנוסף, תזכרו שכל האיברים פה היא שליליים, כי הכל בערך מוחלט. לכן, בסכום הזה אני בערך בעצם לוקח את האיבר המקסימלי וסוכם אותו עם איברים נוספים אי שליליים, כולם אי שליליים. לכן הסכום הזה חייב להיות גדול שווה מ-max xi בערך מוחלט. אבל max xi זה מה? זה נורמת אינסוף של הוקטור. לכן זה קטן שווה מאם הייתי לוקח רק את max xi. זאת אומרת, את נורמת אינסוף. מה הסקנו מזה? רגע. לא, זה לא קטן שווה מהמקס, סליחה. זה גדול שווה מהמקס XI, סליחה, זה מה שהסברתי, שהאיבר הזה פה, ורק מוסיפים לו איברים משלילים. לכן כל הסכום הזה, שהוא בעצם הסכום על כל ה-XI'ים האלה, שהוא בעצם נורמת L1, זה הפואנטה.
זה בעצם שווה לנורמת L1. אז מה שקיבלנו מפה זה שנורמת אינסוף קטנה שווה מנורמת L1. אוקיי, וזאת המסקנה השנייה שלנו. זאת המסקנה, בוא נסמן אותה כראשונה. לא, כתבתי פה 2, אני לא יודע. זאת המסקנה השנייה. מכאן אפשר להסיק סך הכל שנורמת L1, נורמת L1 קטנה שווה מ-N כפול נורמת N סוף, גדולה שווה מנורמת ה-N סוף. זאת מסקנה חשובה שאנחנו עכשיו נעבור להשתמש בה. אז זוכרים מה רצינו? רצינו בעצם להשוות בין נורמת L1, נורמת A1 של מטריצות לבין נורמת N סוף של מטריצות, ולקבל את זה שנורמת L1 קטנה שווה מ-N נורמת N סוף של המטריצה, של אותה מטריצה. עכשיו, כשאנחנו מצוידים באי שוויון הזה בין נורמות, בין נורמת L1 לנורמת N סוף, נוכל לפתור. למה? תסתכלו על נורמת L1 שוב של מטריצה. היא שווה למקס, כמו שאמרנו, על כל הוקטורים במרחב של AX נורמת L1, נורמת L1 של הוקטור. כשאנחנו זוכרים ש... מטריצה כפול וקטור נותן לנו גם כן וקטור, אז זה נורמה של וקטור. עכשיו, אני יכול לומר שזה קטן שווה, שימו לב שהאיברים פה אי שליליים, לכן זה יגדל אם אני אגדיל את המונה ואקטין את המכנה. שוב, הם יישארו כנורמות, אז זה חייב להישאר כדברים אי שליליים, אני הכל פה נוגע בדברים אי שליליים. לכן, אם נגדיל את המונה ונקטין את המכנה, נגיע למשהו שהוא גדול יותר, או לפחות... לא קטן יותר, כן? כי יכול להיות, כי פה הכל באי שוויונים של קטן שווה, גדול שווה, אז זה יכול להיות גם שווה. אוקיי, אז זה קטן שווה ממה? אם ניקח מקס של פר הגדרה, כן? אם נעבור מ-L1 ל-N סוף, אז נוסיף פה את ה-N, אז זה יהיה כל ה-X'ים של N כפול הוקטור בנורמת N סוף הפעם, במקום נורמת N1, חלקי נורמת N סוף, חלקי ואוקיי, ועכשיו הגדלנו את המונה. מה אנחנו רוצים לעשות למכנה כדי שכל הביטוי הזה יכול לגדול? אנחנו רוצים להקטין אותו. שוב פעם, אנחנו עובדים עם איברים אי שליליים, אז כדי להגדיל אותו אנחנו פשוט יכולים לכתוב אותו במקום בנורמת L1 בנורמת אינסוף, ואנחנו רוצים לבטא אותו עם נורמת אינסוף כדי שבסוף של דבר נגיע לביטוי שיביע לנו את נורמת אינסוף של המטריצה. אז עכשיו אפשר לכתוב את זה כנורמת אינסוף של הוקטור. אוקיי, זה יהיה שווה למה? זה יהיה שווה למה? מה שכתוב פה, אני יכול להוציא את ה-n מחוץ למקס, ואני אקבל n מקס x של a x אינסוף. נראה לי אני יכול להוציא את ה-n, נכון? אין טעות בזה. אם כן, תתקנו אותי. אוקיי, בכל אופן אני יכול לכתוב את זה ככה. כן, אם אני אכפיל פה ב-N ולא אכפיל פה ב-N, עדיין המקסימום יישאר אותו מקסימום, אז נראה לי שזה תקין. אוקיי, אבל מה כתוב פה? מה זה כל הדבר הזה? כל מה שכתוב פה זה פשוט נורמת A אינסוף פר הגדרה. כלומר, זה שווה ל-N, נורמת המטריצה, אותה מטריצה, נורמת אינסוף. ומה קיבלנו? שנורמת L1 של המטריצה קטן שווה מ-N נורמת אינסוף של המטריצה. וזה מה שרצינו להראות. שנורמת L1 של המטריצה קטן שווה קטן שווה מ-N כפול נורמת אינסוף של המטריצה. וזה מה שרצינו להוכיח. אז בואו נעשה איזשהו סיכום. בתרגיל הזה התעסקנו בנורמות של וקטורים ונורמות של מטריצות, הצגנו את נורמת N1, נורמת N2 ונורמת אינסוף של וקטורים, והראינו את הנוסחאות לדבר הזה, נורמה מבטא גודל של וקטור. דיברנו על נורמות של מטריצות, ואמרנו שיש את הדרך ההגדרתית, שזה הבנו את זה, בעצם למצוא מתוך כל הוקטורים במרחב את הביטוי הזה שהוא מקסימלי. ואמרנו שגם אפשר להתייחס לזה עם נורמות, זה בעצם מה שאנחנו מחלקים כדי לנרמל את הביטוי, אפשר להסתכל על כל הוקטורים של הנורמה שלהם אחד, ואז להסתכל על הביטוי בצורה כזאת, ושאלנו איזה נורמה אנחנו לוקחים פה, אז זה בהתאם לנורמה שאנחנו מתעסקים בה, זה היה פר הגדרה. אמרנו שגם יש דרך חישובית, מה זה חישובית? דרך יותר חישובית אמיתית כזאת, לא יודע איך לומר את זה, נגיד נורמת אין סוף מוגדרת על ידי השורה המקסימלית, כשלוקחים את האיברים בערך מוחלט, ונורמת L1 של מטריצה מוגדרת כעמודה המקסימלית, כשסוכמים את העמודות של המטריצה בערך מוחלט. ואז עברנו לדבר על התרגיל, שאמר לנו, בוא תראה לי שנורמה של מטריצה,
כשאנחנו לוקחים נורמת n1, קטן שווה מ-n כפול נורמה של המטריצה בנורמת אינסוף. אז הבנו את זה ואמרנו, אוקיי, כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להבין מה היחס בין הנורמות של הוקטורים. ואז אמרנו, אוקיי, אז בוא נמצא את היחס בין הנורמה של וקטור ב-L1 לנורמה של וקטור באינסוף. והתחלנו להתקשקש עם זה, והגענו בסופו של דבר למסקנה מה היחסים בין הנורמות של הוקטורים האלה, לפי ההגדרה של נורמה ב-L1 ונורמת אינסוף, והיחס ביניהם, כן? להבין שהאיבר המקסימלי, אם נוסיף לו עוד איברים בערך הוחלט, אז זה חייב להיות ביטוי גדול יותר, והבנו גם ש... אם ניקח n פעמים את האיבר המקסימלי, אנחנו נקבל ביטוי שגדול יותר מנורמת L1 של הוקטור בסחירה שכל האיברים בערך הוחלט, אז הם אי שליליים. והגענו לאי שוויון הזה. אוקיי, הבנו וזכרנו שמטריצה כפול וקטור נתת לנו וקטור, ולכן יכולים להתייחס לזה כחילוק בין נורמות של וקטורים, ולהשתמש באי שוויון שזה אתה הראינו, ושימוש באי שוויון הזה שאתה הראינו הוא בהבנה שהביטויים פה הם אי שליליים פר הגדרה של מהי נורמה, כן, נורמה של וקטור פר הגדרה היא גדולה שווה 0, אפשר לומר אפילו שנורמה של וקטור גדולה ממש מ-0, והנורמה שווה ל-0, אם ורק אם הוקטור הוא וקטור ה-0, כן, זה מהגדרה של נורמות. בכל אופן, גדול שווה מ-0, אז יכולנו לומר שנגדיל את הביטוי הזה, אם נגדיל את המונה ונקטין את המכנה, שיחקנו עם זה ואמרנו, בעזרת האי שוויון, עברנו מנורמת L1 לנורמת אינסוף, והגדלנו את הביטוי, יצא לנו שצריך להיות כתוב פה N, והגענו למסקנה שנורמת L1 של מטריצה, קטנה שווה מ-N נורמת אינסוף של אותה המטריצה. ואז הגענו למסקנה שרצינו להראות, ובזה אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. קייט לאוניברסיטה פתוחה מהחומר שלה מגיע התרגיל והפתרון. דיברנו פה על נורמות של וקטורים, נורמות של מטריצות, ועשינו קצת תרגיל. תודה רבה לכם, וזה הכל.